אנחנו לא נהיה תלויים בתוך המערכת עצמה, אם כי מאוד מאוד היה חשוב לנו שאנחנו נהיה חלק מתוך המערכת ולא מבחוץ. זאת אומרת שאנחנו נהיה חלק אינטגרלי מתוך המערכת. ועד בערך לפני 3 שנים אני בקבוצה של עוד בערך 15 חבר'ה מתוך המכון הירושלמי. המכון הירושלמי לא כי המכון התל אביבי הוא פחות, אלא מתוך זה שאנחנו צמחנו בתוך המכון הירושלמי, החלטנו שאנחנו הולכים להקים עמותה. ובעצם הקמנו עמותה שקוראים לה לכל נפש. והמטרה של העמותה הזאת היא לגייס כספים על מנת שנוכל להקים יחידות, לפתוח יחידות לטיפול פסיכואנליטי אינטנסיבי ממושך בתוך המערכת הציבורית. והתחלנו להיפגש, והיינו יודעים להקים עמותה, זה תהליך מאוד מסובך, ואנחנו לא כל כך מבינים בתוך, אבל התחלנו להיפגש והתחלנו לחשוב איך אנחנו מארגנים את כל זה, איך בונים את כל הדבר הזה, וגם לארגן את כל המערכת האדמיניסטרטיבית שתתחיל לגייס כספים ותתחיל לפנות לתורמים ולקרנות, ובעצם לאט לאט התגבשה לנו הנוסחה הבאה, שככה תהיה בנויה היחידה. בעצם היחידה לטיפול פסיכואנליטי אינטנסיבי היא יחידה שתקום בתוך המרפאות. כל מטופל שיופנה לטיפול ביחידה יוכל לקבל פסיכותרפיה אינטנסיבית של 2 עד 3 פעמים בשבוע למשך 3 שנים. זאת ההגדרה של הטיפול, זה הסל טיפולי שיוצא לו. זאת אומרת, מי שיופנה ליחידה ידע שזה מה שהוא הולך לקבל. כמו שבן אדם שמופנה למתמחה יודע שהוא יקבל טיפול של פעם בשבוע, אבל זה הסל טיפולי שהמטופל הזה יקבל. המטפלים ביחידה, והעמותה למעשה תדאג לשני דברים. א', לגייס את הכסף, לשלם למטפלים שיטפלו בעמותה. יהיו פסיכולוגים, עובדים סוציאליים ופסיכיאטרים אחרי התמחות, ואפילו בהתחלה אנשים יותר ותיקים. זה דבר אחד. והדבר השני שהיה מאוד מאוד חשוב לנו לעשות, זה לעשות איזשהו סוג של ליווי והערכה לתוך כל הפרויקט הזה. כי אין לנו ספק שלגבי מטופלים מסוימים, או בכלל, יש משהו שהוא קוסט-אפישנט בתוך הטיפול הזה. אז זה הדבר השני שעשינו, אז היינו צריכים לבנות, לגייס את הכסף, ליצור את הדבר הזה. ודבר השני, למצוא איזו פלטפורמה שבה נוכל להקים את היחידה הראשונה. עכשיו זה לא היה, התחלנו לגייס, זה לא היה כל כך פשוט. בסופו של דבר, הצלחנו לגייס איזה סכום של כסף ראשוני, ואחר כך לגייס עוד, לפנות לקרנות ולגייס עוד כספים. ואחר כך מצאנו, בעצם יצרנו שיתוף פעולה עם דוקטור שור מרופא בבית חולים אברבנאל, ובמשך שנה שלמה ישבנו איתו ובנינו את חוברת הנהלים של הטיפול ביחידה, של איך היחידה הזאת תפעל. זה לא פשוט בכלל בתוך מערכת ציבורית, כי זה יוצר, האם זה למשל אחד הדברים שהוא שאל, איך זה טיפול אליטיסטי בתוך היחידה, מי יקבל את זה ומי לא יקבל את זה, איך זה יעורר קנאה במסגרת אבל התגברנו על כל הקשיים ובנינו את היחידה, ובעצם אנחנו, ודבר נוסף שאמרנו שמטפלים מתוך המרפאה שירצו לקחת על עצמם טיפול כזה והתחייבו לעבוד 3 שנים, יקבלו הדרכה מצוות של המרפאה. ובעצם היום היחידה, איך שהיא תלך לעבוד, אז המטפלים שהם מטפלי העמותה, שיעברו מתחת לעמותה, ואנחנו מגדירים את זה כסוג של התמחות בפסיכותרפיה פסיכואנליטית אינטנסיבית ממושכת באנשים שסובלים מבעיות קשות. אז מטפל שמוגדר מתוך מטפל עמותה, זה אדם שיעבוד 10 שעות, הוא יבוא ויטפל ב4 מטופלים 10 שעות, יכול להיות שבהמשך הוא יעבוד יותר והוא גם אולי יהיה מקום לעשות אנליזות, ועל 10 שעות האלה הוא יקבל תשלום, לא תשלום גבוה, אבל יקבל תשלום, וחוץ מה10 שעות האלה יהיו לו 5 שעות נוספות שהן 5 שעות של הדרכה, או ישיבות צוות, שתכף אני אגיד, שעליהם הוא לא מקבל תשלום. יהיו לו 2 הדרכות אישיות מפסיכואנליטיקאים, זאת אומרת, על כל 2 מטופלים שייתן לו הדרכה אישית, לפי עוד 1.5 שעה ישיבת צוות ו1.5 שעה סמינר קליני תיאורי. זאת אומרת, מי שמטפל, שיבוא לטפל בתוך היחידה הזאת, ידע שזה מה שהוא הולך לעשות. הוא הולך להיות מין תוכנית התמחות לטיפול אנליטי או פסיכותרפיה אנליטית אינטנסיבית או ממושכת. כי לדעתנו, הדבר הזה דורש התמחות. יש משהו לא הוגן ולא נכון בזה שאתה לוקח מטופלים עם בעיות קשות, מזמין אותם לטיפול של פעם בשבוע, כמעט מפתה אותם ליצור קשר, ואחרי שנה אתה אומר להם, חבר'ה, ביי, להתראות, סיימנו את הטיפול, בואו תלכו הביתה, כשהקשר שהם יוצאים, בכלל לא מודעים הרבה פעמים למה שהם נכנסים.
אנחנו כבר דואגים מה יהיה אחרי ה3 שנים, כי הרבה פעמים טיפולים כאלה נמשכים הרבה יותר זמן. אבל בעצם זה בעצם המבנה של הפרויקט, ואנחנו מתחילים ממש לעבוד, מקווה שבאוקטובר הקרוב אנחנו נתחיל לעבוד. המטפלי מרפאה, התחלנו לעבוד, לא, עד עכשיו רק 3 שנים בהתארגנות, אבל עכשיו אנחנו מתחילים לעבוד. אבל חשוב לנו שהדבר הזה יהיה חלק מתוך המרפאה הציבורית. זאת אומרת, אנחנו רוצים להחזיר את הטיפול הזה כטיפול לגיטימי בתוך המערכת הציבורית, ואנחנו חושבים שזה דורש התמחות מאוד מסוימת, וגם לא רק התמחות, אלא גם צריך לתת לאנשים את התנאים ההוגנים לעבוד שהטיפול הזה יעיל ואפקטיבי, וגם להפרות מאוד. אז ובנוסף לזה, מה שטליה הזכירה, שבנוסף למטפלי העמותה, שזה המטפלים שאנשים ישלמו, אנשים מתוך בית החולים, מתוך המרפאה, שירצו לקחת, יהיו מוכנים לקחת על עצמם טיפול כזה, של 2-3 בשבוע, גם מתמחים, גם לא מתמחים, הם יכלו להיות חלק לעבוד, לקחת מטופל אחד מתוך היחידה, ואנחנו נדאג לתת להם את ההדרכה, והם יוכלו להשתתף בתוך הצוות. זאת אומרת, המטרה שלנו היא בסופו של דבר שיהיה להחזיר את הטיפול הזה כטיפול לגיטימי, בתנאים שבו יהיה אפשר באמת לראות את ההשפעה העוצמתית והחשובה של סוג